משותף בתל אביב שיפתח בשנה הבאה. ערב טוב, רוני. ערב טוב. בנך יעלה בשנה הבאה לבית הספר המשלב הזה שיפתח בתל אביב. למה? דבר ראשון, למה לא? הייתי שמחה שכל הילדים בתל אביב היו מתחילים בכיתה משותפת של דתיים וחילונים. למה? באמת למה לא? זאת אומרת, אני חושבת שההפרדה לשתי מערכות חינוך, דתית וחילונית, היא מקורה בחטא קדמון של מערכת החינוך. הרי בשכונות אנחנו גרים ביחד, בצבא אנחנו משרתים ביחד, בעבודה אנחנו עובדים ביחד. לגבי הצבא זה לא כל כך מדויק. לפחות אני בתור דתייה שירתתי בצבא עם עוד הרבה דתיים ועוד הרבה חילונים. ורק בבית הספר פתאום אומרים לדתי, אתה ימינה ולחילוני אתה שמאלה. זאת אומרת, למה אם כל החיים שלנו הם ביחד, אי אפשר גם בבית הספר ללמוד ביחד? אבל מאיזה בתים יגיעו התלמידים? האם זה מהמרכז של החילוניות והדתיות? זאת אומרת, אנשים שהם יותר גמישים, או שיהיה ככה על כל הרצף יגיעו אנשים גם מהקיצון של החרדיות וגם מהקיצון של האפיקורסיות? אז בקבוצה שאנחנו מגבשים בתל אביב, יש לנו גם משפחות אפיקורסיות לחלוטין, שרוצות שהילדים שלהם יכירו קצת יותר ביהדות ממה שהם קיבלו בבית ספר, כמובן בלי איזושהי כפייה של אורחות חיים, אבל פשוט להכיר ולדעת, לדעת לקרוא כתב רש"י, לדעת לקרוא בחומש. יש לנו גם משפחות דתיות, לא חרדיות אמנם, אבל משפחות דתיות ששולחות בדרך כלל הממלכתי דתי, שלא מרוצות מהמגמות של ההקצנה וההתבדלות שיש בשנים האחרונות בחינוך הממלכתי דתי, ורוצות להיות חלק מכלל ישראל, להיות ביחד עם כולם. וכמובן כל מה שבאמצע, מסורתיים, משפחות של דתיים וחילונים ביחד. אני יכולה לחשוב על כל כך הרבה בעיות שמתעוררות לאורך השנה. קודם כל, תוכן לימודי הליבה ילמדו? בוודאי. וגמרא ילמדו? גם החילונים וגם הדתיים? בבית ספר שלנו יש כעיקרון שני מודלים בחינוך המשותף. יש כאלה, כמו שראינו בכתבה, שבהם לימודי יהדות נלמדים בנפרד. אצלנו זה משותף, למעט התפילה בבוקר. כן, אם מקובל שבכיתה ד' או ה' מתחילים ללמוד תורה שבעל פה, אז הציפייה היא שכולם ילמדו את זה ביחד. ובאמת יש גם הרבה חילונים שרוצים בזה, שרוצים שהילדים שלהם ידעו לפתוח דף גמרא, מה שהם אולי לא יודעים. איך נפגשים הילדים באמצע? זאת אומרת, יש ילדים שלא נחשפו לטלוויזיה מעולם, ויש ילדים שצופים מהבוקר עד הלילה בניקולודיום ודיסני. איפה הם נפגשים? אחד הדברים המעניינים בוועד הורים שהקמנו שמקדם את היוזמה הזאת, זה שגילינו שלמעט מאוד מאיתנו יש טלוויזיה בבית, בין אם הם דתיים ובין אם הם חילונים. אז אני לא יודעת אם זה מייצג את הציבור הכללי, אבל ההבדלים לא היו על הרקע הזה. זאת אומרת, התרבות פנאי, בעיקר בגילאים האלה, היא לא כל כך שונה. ואנחנו מדברים ככלות הכל על תל אביבים, זה לא אנשים שחיים באיזושהי בועה קטנה במושב ואף פעם לא פגשו דתיים או אף פעם לא פגשו חילונים. יותר מכל הדתיים מאשימים את התל אביבים בבועתיות הזו. ולכן אני חושבת שחשוב שבתל אביב במיוחד יקום בית ספר כזה, שממנו תצא הבשורה לשאר הארץ, והוא יכול באמת להיות איזשהו חממה שממנה, אם אנחנו נפתור את כל הבעיות בבית ספר הזה, ייפטרו בכלל. מעניין מאוד המודל החדש. רוני רצ'קובסקי, תודה רבה לך שבאת.